שלום לך, אלוף יצחק בריק. שלום, שלום. אני שמח מאוד שבאת לכל השידור שלנו מתחילתו ועד סופו. אנחנו יוצאים לדרכנו, לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, סרטון אחד, ואנחנו חוזרים. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. מפתיעים גם אותי וגם אותך, אין לי מושג מה אנחנו רואים. אז אנחנו נעמוד בזה, נכון איציק? נעמוד בכל. בבקשה. אני הייתי אצל ראש הממשלה אריאל שרון, זכרו לברכה, במשרד, בלשכה, ביום ההתנתקות, וישבנו ביחד, והסתכלנו בטלוויזיה, במבצע של צה"ל שמפנה את גוש קטיף, וכל הבלגן שהיה מסביב, ואני יכול לספר לך שאריאל שרון, זכרו לברכה, היה מדוכדך לגמרי, בקושי דיבר, ואמר לי, תזמין לך כוס תה, ובוא נראה ביחד את השידור, וככה אנחנו ישבנו ואיבדנו בטלוויזיה, שעתיים רצופות, וראינו את כל המראות הקשים, וראיתי שהוא לקח את זה מאוד מאוד קשה. בסוף אני לא התאפקתי, אחרי שעתיים של שתיקה, שאלתי אותו, אריק, למה עשית את הדבר הזה? למה עקרת את כל אלפי המתיישבים? אז הוא אומר, תשמע, אני שומע בתקשורת כל מיני פרשנויות, ואומרים שזה בגלל החקירות, שאני מתחנף לשמאל, וכל מיני דברים כאלה. אמרתי, כן, זה אנשים מנסים למצוא הסבר הגיוני. אז הוא אמר לי, בוא, אני אגלה לך בדיוק במה מדובר, אבל אל תפרסם את זה. אמרתי, לא, אני מתחייב לא לפרסם את זה, אבל עכשיו אני מרשה לעצמי לגלות לך, מכיוון שאני אולי חושב שאולי נתניהו חושב גם כן בדרך הזאת. הוא אמר לי, אתה צריך להבין, הצבא שלנו לא מסוגל להחזיק את השטח. ואני לא רוצה שהדם של המתיישבים יהיה על הידיים שלי. אני לא יכול להגן עליהם, כי הצבא לא יכול להגן עליהם. איציק. התשובה של אריק שרון צודקת לחלוטין. אתה ידעת את זה לגבי ההתנתקות של אז? אני ידעתי. תראה, מה שקרה בתקופה הזאת שלפני שאריק שרון מחליט את ההחלטות, התושבים שהיו צריכים מהים להגיע לישראל דרך רצועת עזה, היו חוטפים אש, היו פצועים, התחיל חשש מאוד גדול, הצבא לא היה שם בשבילם. זה עלה בתקשורת אז בצורה מאוד קשה. איפה אתם? למה אתם לא מלווים אותנו? עכשיו, אז גם החזיקו את ציר פילדלפי. היו לנו שם הרוגים ופצועים. היה שם אירוע נורא. ולא הצלחנו לעצור את המעבר דרך התעלות. זאת אומרת, גם אז הצבא לא היה מסוגל להתמודד עם הסיפור הזה, ואריק שרון צודק. הוא בעצם אמר, בשביל להגן על התושבים, אם אני אשאיר אותם שם, בסופו של דבר, צה"ל לא ידע לשמור עליהם, וכבר אז הוא התחיל לא לשמור עליהם. ולכן הוא עשה את מה שעשה. אני למשל לא רואה בזה בעיה אידיאולוגית, אלא בעיה אמיתית, האם אפשר או בלתי אפשרי. הבעיה שלנו עם הצבא הזה, שמאז לא רק שהוא לא התחזק, הוא נעשה הרבה יותר חלש, וקיצץ עצמו לדעת, צבא קטן, טכנולוגי וחכם, שאינו מסוגל לתת תשובה בכמה זירות, שהוא במקום להגיד את האמת, שהוא לא יכול ולהתחיל לתקן, הוא לא מתקן ואומר שהוא יכול. זה הבעיה הכי גדולה שיש למדינת ישראל. איציק, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אלוף בריק, אני רוצה לשאול, אתה מודע לזה שרבים בישראל
ודאי בגוש הימני המאוד מורכב, הוא מורכב מזרמים וסוגים שונים של חשיבה, חרד"לים ולא חרד"לים, בישיבת גוש עציון מזה, בקיצור. נדמה לי שאחד המכנים המשותפים הגדולים של הגוש הימני, בואו נקרא לו גוש הימיני בישראל, שהם רואים בהתנתקות פצע שלא נרפא. אני מעיד שאני שומע את האנשים כשאני מדבר איתם, בשיטותיי, במפגשיי, פה, הפצע הזה לא נרפא. והפצע הזה הוא לא רק פצע של צה"ל שלא מצליח להגן, כמאמרך ומאמרו עדותו של יוני, אלא הם רואים בזה פצע אידיאולוגי כבד ביותר וקשה ביותר. ואני אפילו חושב, אני לא יודע מה שאני הולך להגיד לך, לא יודע עד הסוף, אבל אני אפילו חושב שחברנו, חברך, חברי, חבר קרוב של שנינו, גרשון הכהן, שפיקד על הפינוי מעזה, כל קבוצת היהודים שישבו שם, אני חושב שגם אצל גרשון הפצע הזה לא נגמר. אני מסכים. יש... אז בוא... אתה לא יכול להעביר את זה רק דרך הפריזמה הביטחונית. רגע. כן. כי אם אתה מעביר את זה רק דרך הפריזמה הביטחונית, נדמה לי שיכול להיות שמדינת ישראל לא הייתה קמה כלל. אני חושב שהמתנחלים למעלה באצבע הגליל של שנות ה-20, 30, 40 ששרדו, לא רק הפריזמה הביטחונית דרכה הם חשו גם ברמה האידיאולוגית פה אנחנו. עכשיו, זה לא אומר שאני מצדיק את ההתנחלות שמה או לא, זה לא חשוב מה אני חושב. תראה, אידיאולוגיה זה דבר חשוב, אבל צריך גם להיות שהאידיאולוגיה לא מתחברת למציאות, צריך להבין את המציאות. עם אידיאולוגיה לבד לא מנצחים מלחמה. אבל הייתה שם התיישבות יהודית. ההתיישבות היהודית הזו, אני רוצה להקשות עליך את החיים. לא. ההתיישבות היהודית הזאת הייתה כמו כל התיישבות יהודית 50 שנים. כן, רק ההבדל שההתיישבות היהודית הזאת הייתה מנותקת, היא הייתה ליד הים, 10 קילומטר מגבול ישראל עם עזה. ההתיישבות הזאת התחילה להיחנק, והיה אפילו סכנה, לדעתי, שיעשו לה מה שעשו עכשיו לעוטף עזה, ברמה שהצבא ידע להגן עליה, כולל בכל התנועות. היה כאן איום ממשי לתושבים שצעקו הצילו כבר אז, לפני שפינו אותם. זאת אומרת, אידיאולוגיה זה דבר מאוד חשוב. אבל אתה צריך גם להיות מציאותי ולא לעבוד מהבטן. ותרשו לי להגיד לכם שוב ושוב ושוב אותו דבר. גם לבר כוכבא הייתה אידיאולוגיה. הוא צדק שהוא רצה להזיז את הרומאים מתוך ישראל שכבשו את המדינה שלנו, משום שהם לא צריכים להיות במדינה של היהודים. רק הוא, עם האידיאולוגיה שלו, לא הבין שהמציאות מדברת אחרת, שהם מעצמה צבאית באותה תקופה, והוא קטנטן, והוא הלך למלחמה צודקת, ואנחנו כתוצאה מזה גורשנו מהמדינה ל2000 שנה. אז מה קרה? כל הכבוד לאידיאולוגיה. היום בר כוכבא שלי זה בן גביר. זה אותו דבר. אידיאולוגיה בלי שום מחשבה והבנה. מה אפשר ומה אי אפשר. נקודה. אני רחוק מאוד מלהיות חסיד של בן גביר. רחוק. אבל אני מתקשה מאוד להשוות אותו לבר כוכבא, ואני אגיד לך מדוע. תן לי, איציק, תן לי לגמור משפט. לא מבחינת הגבורה והכל, אני מסכים איתך. בר כוכבא היה לוחם, ובן גביר לא. אני אומר מבחינת האידיאולוגיה. לא, אני אפתיע אותך. תוצאות מעשיו של בר כוכבא, על תוצאות מעשיו אין ויכוח. יש ויכוח נניח ביני באנשים שחושבים כמוני לבין נניח אחרים בסדר. לגבי התוצאות. אבל לגבי התוצאות באותו רגע, בזמן מעשה, התוצאות לא היו 2000 שנות גלות. אגב, אומר לך, לא היו 2000 שנות גלות, אבל זה לא משנה כרגע. 1000, בסדר. גם לא היו 1000, לא משנה. על זה נדבר פעם אחרת. פעם אחרת. מה שקרה שמה, שכ-500,000 יהודים נטבחו בידי הרומאים, מטר אחר מטר, בית אחר בית, כפר אחר כפר, עיר תחת עיר. הם החליטו, הם עשו את זה פעם אחת בפרובנס, קודם לכן הם החליטו, נמאס להם מהמרידות של היהודים, והיות ורק חבל ארץ יהודה מרד, ואחרים לא מרדו, הם חיסלו, שרפו, הרסו, גמרו, חיסלו את כל היהודים. והתיאור בחז"ל הוא היום ונורא איך נהר דם זורם לים. ובן גביר, תן לי רגע, ובן גביר יכול להיות שהוא מסוכן ככה, מסוכן אחרת. תבין שאין לו קונטו, אין לו קונטו של 500,000 יהודים מאחורי. ברור, אין מה להשוות בין הגבורה של בר כוכבא לגבורה של בן גביר. חס וחלילה. אין לו גבורה, הוא לא לחם אף פעם. לא משנה, לא לחם אף פעם. אבל תפיסת העולם שלו, שלא מתחברת למציאות, יכולה להביא אותנו לאותו אסון, ועל זה אני מדבר. טוב, ככל שאני חושב על לאן הולכנו את הדיון הזה,
עומדת שאלה גדולה שיכול להיות שתכף תיקטע, אבל שאלה גדולה. אם כבר אז בימי אריק שרון, כלומר באזור 2005, ההתנתקות אז, הפינוי אז, או הגירוש בפי אלה שעדיין המחשבה האידיאולוגית מניעה אותם, ולעיתים גם כן המחשבה האמונית, בל נשכח את זה. אז בשביל מה אנחנו מחזיקים צבא עם תקציב מטורף כל כך? נדמה לי שזה התקציב הצבאי פר קפיטה הגבוה בעולם. יכול להיות שאני טועה, לא חושב. תראה, רק שתבין לאיזה ברוך אנחנו נכנסים עם מה שנקרא ההתקפלות שלנו מעזה. אתה בא מצפה... התקפלות מתי? ב-2005. קטיף, גוש קטיף. קטיף, גוש קטיף. ואתה מצפה שדווקא אחרי זה, מתוך הבנה שלא מסוגלים לשמור על גוש קטיף, אנחנו נגדיל את הצבא. אז תראה מה קורה, בוגי. בין 2003 ל-2005, שנתיים הוריד 1,000 טנקים, 4 אוגדות מצה"ל. אבל אחריו בא בני גנץ, דווקא גדי איזנקוט, הוא שומר על גודל של צבא, קו אדום אסור יותר להוריד, ואז בא בני גנץ וגדי איזנקוט וכוכבי, והם מורידים עוד הרבה מאוד, ובעצם אתה בא ואומר, אין לקח, לא לומדים שום דבר. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.